למה הממשלה שלנו כל כך טובה בסתם לזרוק כסף על הציבור, וממש לא משהו בכל מה שקשור ללהניח את התשתיות המתאימות בשביל שהמשק יוכל לצמוח בעתיד? למה זה ככה? אני יודע שזה קצת מוזר להגיד את זה עכשיו, כשהתחלואה עולה והממשלה שוקלת אם לחזור אחורנית, אבל חוץ מהעניין הספציפי הזה, אפשר להסכים שבעתיד הנראה לעין כבר רואים את הנקודה שממנה אנחנו מתחילים להתאושש, נכון? אנחנו צריכים להגיע לרגע הזה, כשניצלנו את הזמן והנחנו את כל התשתיות המתאימות בשביל שהכלכלה תוכל להמריא. אנחנו רוצים להיות שם מוכנים לזינוק הזה למעלה. זה הדוח של משרד האוצר שמראה כמה מתוכנית הסיוע הכלכלית באמת בוצע בפועל. בכל מה שקשור למענקים כאלה לכל אזרח, מענק פסח, מענק לכל אזרח שבא אחר כך, הממשלה הוציאה 100%. אנחנו מדברים על 9 מיליארד שקל. מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על סעיפים כמו סיוע לעסקים קטנים, להגיע לעולם הדיגיטלי, הממשלה שמה 300 מיליון שקל, זה הכל, וגם מתוך זה ביצעו רק שליש. למה? למה זה ככה? גם ביום שנגיע למצב שיש חיסונים והכלכלה יכולה לתפקד, אנחנו לא נחזור אחורנית, לא נחזור בדיוק לנקודה שממנה עזבנו את החיים שלנו לפני הקורונה. בעולם שאחרי החיסונים, מי שיכול הולך לדיגיטל, גם הצרכנים וגם העסקים. היום הזה עוד מעט יגיע, מתישהו בשנה הקרובה, והמטרה שלנו היא להגיע לשם עם כמה שפחות צלקות. אבל לא, בינתיים הממשלה שמה מיליארדים במענקים שאנחנו לא באמת צריכים ולא מתניעים את הכלכלה לשום מקום, ומפשלת לגמרי בתחום של הנחת התשתיות. עוד לא מוכן לעשות את זה, עוד לא מוכן להשקיע את הכסף הזה במקומות הנכונים. אסור לנו להגיע ליום הזה שבו כל העולם מתחיל להמריא קדימה, והכלכלה הישראלית נשארת תקועה מאחור. אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי, והיום שידור חוזר. סתם, אנחנו בשידור חי, אלה החיים שנראים בשידור חוזר. קבינט הקורונה שוב יושב לדון, האם ממשיכים לפתוח או חוזרים לסגור. מקדם ההדבקה עולה ומשרד הבריאות רוצה לסגור כמה שיותר, כולל את החנויות, כולל את בתי הספר. שרי הממשלה מנגד רוצים לפתוח, ואף אחד לא עוצר לשאול, רגע, מה זאת אומרת לסגור את הכל? ומה זאת אומרת לפתוח את הכל כשמקדם ההדבקה עולה? זה לא הגיוני וזה לא הגיוני. כמעט שנה מפרוץ המגפה, ואנחנו עדיין מתנהלים מולה עם תקוות. אנחנו מקווים שמקדם התחלואה לא יעלה, אנחנו מקווים שיהיה בסדר. זה לא הגיוני. מה שהגיוני הוא להפעיל צעדים אקטיביים בשביל שמקדם התחלואה לא יעלה. קבינט מומחי הקורונה של הפרויקטור גיבש שורה שלמה של צעדים כאלה. מאכיפה דרסטית ועד אפליקציות למעקב אחרי צרכנים בחנויות. למה הדיון בקבינט הקורונה הוא לא על זה? על מה הממשלה עשתה או לא עשתה בשביל למנוע את החמרת הסגר. היום בתוכנית נהיה עם מנכ"ל קופת חולים כללית, הקופה הגדולה בישראל, שיספר לנו איך קופות החולים הולכות לחסן אותנו מקורונה. הקניונים רואים את השווקים נפתחים ורוצים גם, ולא במקרה. השווקים היו הומי אדם ביום שישי, מה שמראה שהכלכלה חוזרת ברגע שפותחים. אנחנו ננתח לעומק את המספרים ונהיה גם עם מנכ"ל קניוני עופר, משה רוזנבלום. וגם מחקר חדש בדק כמה עולה להיות חולה במחלה קשה בישראל, אפילו אם יש לכם ביטוח פרטי. אבל שנייה לפני שנצלול לכל אלה, הנה 5 דברים כלכליים שקרו היום, רק רצינו לוודא שלא פספסת. רגע לפני פיזור אפשרי של הכנסת, הצעתו של שר האוצר לקצץ בשכר הח"כים, השרים והשופטים ירדה מסדר היום של הממשלה. הסיבה הרשמית היא ערר שהגיש השר אלקין בטענה שהחוק רזה מדי ולא כולל גם את הפקידות הבכירה. המשמעות היא שבסופו של דבר, הכנסת עוד עלולה להתפזר מבלי שהח"כים יתרמו ממשית להתמודדות עם המשבר הכלכלי. מדינת ישראל לבטה 150 מיליארד שקלים מתחילת משבר הקורונה בקיזוז החובות שהחזירה בתקופה הזו. זהו סכום גדול פי 5.5 לעומת הסכום שהממשלה לבטה באותה תקופה בשנה שעברה. בזמן שבשנים רגילות הממשלה לובה את מרבית הסכום מגופי הפנסיה הישראלים, השנה הממשלה לבטה שליש מהסכום הזה בשוקי ההון בחו"ל. משפחת בורוביץ' לשעבר בעלת השליטה באלעל לא מוותרת על עסקי התעופה. למרות שהמפרק של חברת IDB, הבעלים של חברת ישראל, הודיע שהצעת הקנייה של רמי לוי היא הגבוהה ביותר, חברת גלובל כנפיים שבשליטה תמי מוזס בורוביץ' הודיע היום שתמכור 2 מטוסים שבבעלותה, ובכך שיפרה את הצעתה לרכוש את ישראל. קניון שיבת הכוכבים בהרצליה תובע את רשת האופנה קסטרו בסכום של כמעט 1.5 מיליון שקלים, משום שהפרה לטענתו את הסכם השכירות שלה. איך? היא לא פתחה את החנות מיד בתום ההגבלות של הסגר הראשון, ולא שילמה חלק מדמי השכירות, דמי הניהול וחשבון החשמל מאפריל ועד ספטמבר.
מקסטרו נמסר בתגובה שהרשת תמיד עמדה בכל התחייבויותיה, וכך יהיה גם בעתיד. המיליארדר ג'ף בזוס, מייסד ומנכ"ל אמזון, הודיע שחברת החלל שלו, בלו אוריג'ן, תשגר אישה אל הירח בפעם הראשונה בהיסטוריה האנושית. חברת בלו אוריג'ן מתחרה בחברת SpaceX של אילון מאסק ובחברת דיינטיקס על חוזה עם נאסא לבניית מערכת הנחיתה הבאה על הירח. בעוד כ3 חודשים וחצי בחרו הזוכות במכרז והצטרכו לבנות אב טיפוס לחללית שטיסה את האישה הראשונה אל הירח עד שנת 2024, עם אסטרונאוטים נוספים. קבינט הקורונה מכונס בשעה זו ממש להבין מה עושים. סוגרים, ממשיכים לפתוח. ליאל קייזר, כתבתנו הכלכלית, האם אנחנו כבר יודעים בשעה זו לאן זה הולך? אז שאול, כמו שזה נראה כרגע, אנחנו יודעים שהערב זה לא הולך לשום מקום. כלומר, הדיון בקבינט הקורונה עדיין נמשך, אבל כרגע ראש הממשלה מציע שהקבינט יקיים מחר עוד דיון בסוגיות שהיו על הפרק היום, ואולי מחר השרים יהיו בשלים לקבל החלטה. אני חייבת להגיד שהרושם שאני קיבלתי, ותכף נדבר על התוכן של הדיון הזה, זה שהשרים שלנו בעיקר מאוד מאוד הופתעו מהתוכן שהם נתקלו בו במהלך הישיבה הזאת. אז תראה, אנחנו אמנם כל הזמן שומעים ברקע עלייה בתחלואה, עלייה בתחלואה, עלייה בער, 1.2, יותר מ-1 וכן הלאה, ועדיין מסגרת הדיון לא הייתה ברורה ממש עד הרגע האחרון. לוח הזמנים מופץ לשרים בערך שעה וחצי לפני הדיון. חשבו שהם ידברו בעיקר על הקניונים, ובפועל פרויקטור הקורונה החדש, נחמן אש, הגיע עם הצעות מאוד מרחיקות לכת. נתוני התחלואה, כפי שהממונה מציג אותם, מצביעים על זה שבתוך 3 שבועות אנחנו עלולים להידרדר למצב של בערך 7,500 חולים חדשים מיום ליום, ובהתאם אש מציע הצעות די דרסטיות. הוא מציע לשרים לבחור בין ריסון מהודק, שזה אומר סגירה של מעט המסחר שעדיין פתוח, השערה בעצם רק של מקומות עבודה שלא מקבלים קהל בערים הכתומות והאדומות, ממליץ במקרים מסוימים גם על סגירה של מערכת החינוך, וזו האופציה המקלה יחסית, כי הוא אומר לשרים, יכול להיות שהאלטרנטיבה היחידה שניצבת בפנינו היא בכלל סגר מלא. אז אתה יודע, השרים חשבו שהם מגיעים לדיון על כן או לא לפתוח קניונים, ופתאום מצאו את עצמם בדיון על צעדים הרבה יותר דרסטיים. אז אני יודע שזה נשמע מוזר בהקשר של מערכת החינוך לשאול על הקניונים, אבל עוד מעט יהיה פה גם מנכ"ל קניוני עופר. אם הערב אין החלטה בקבינט, מה זה אומר לגבי הקניונים שכבר כן פתוחים במסגרת הפיילוט? אז קודם כל נגיד שיש שם מחלוקת ממש קשה בנוגע לקניונים. במשרד הבריאות אומרים לסגור הכל, כך גם שר הבריאות. מהצד השני, אפילו במטה לביטחון לאומי יש מחלוקת. ראש המל"ל אמר בתחילת הדיון שאנחנו לא נמצאים בכלל במצב לדבר על פתיחה של קניונים, כי אנחנו בדיון על החמרות. הסגן שלו אמר שפיילוט הקניונים הצליח וצידד במשרד האוצר ובמשרד הכלכלה, ואמר, הפיילוט הצליח, צריך לפתוח, לא יכול להיות שהניסוי יצליח והחולה ימות. תראה, כמו שאני קוראת את הדברים, ה-15 הקניונים שפתוחים היום מכוח הניסוי הזה, פתוחים מכוח תקנות שעת חירום שפגות תוקף הלילה בחצות. התקנות האלה הסדירו את הפעולה של הניסוי הזה, ובעצם קבעו שבמשך 10 ימים 15 קניונים יוכלו להיות פתוחים. כך שתיאורטית הם אמורים להיסגר מחר. הם אמורים להיסגר בחצות הלילה. מצד שני, ראינו מקומות שנפתחו עוד לפני שהיה מותר בכלל. ממש ככה, ומעבר לזה ראינו את הממשלה שלנו מאפשרת לכל מיני דברים להתנהל בניגוד לחוק. אנחנו כל הזמן באיזושהי מציאות שהיועצים המשפטיים מנסים להדביק את ההחלטות של השרים עם תקנות שעת חירום. לך תדע מה יהיה כאן. אנחנו עוד מעט נשאל את מנכ"ל קניוני עופר, ליאל קייזר, תודה רבה. תודה, שאו. עכשיו אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחריה נהיה עם פרצת ההבטחה של חברת שירביט. כן, הסיפור הזה עדיין מתנהל. היום רשות הפרטיות במשרד המשפטים הודיעה שתפתח בחקירה נגד חברת הביטוח כדי לבדוק את היקף הפגיעה בלקוחות. ייתכן שהחברה תיאלץ לשלם על זה. מיד יהיה איתנו רונן צור, היועץ של שירביט לניהול משברים. וגם צה"ל הציע את עצמו לנהל את מערך חלוקת החיסונים לציבור. בקופות החולים אומרים בתגובה, אנחנו יודעות את העבודה, תנו לנו לעשות את זה. מיד יהיה איתנו מנכ"ל קופת חולים כללית. קצרה, מיד חוזר. התחזית בחסות. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. כאבים מההליכה? תנשמו דקה. יש תרופה במדבקה. דיקלופלסט. מדביקים ומטפלים בכאב ובדלקת.
התחזית בחסות. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. כאבים מהריצה? תנשמו דקה. יש תרופה במדבקה. דיקלופלסט, מדביקים ומטפלים בכאב ובדלקת. אסור עם עוד דקה על גב הרכס. מי שם מלא אוטוסטרדה לירושלים, בדרך לאימא שלי, בדרך לאימא שלך. תקשיב ילד, הקורס הזה שאתה עשית לי ביומיים האחרונים, אף אחד לא לימד אותי לפני. אני קופץ למים. ותתחכי לי כל שהיא בעגל. שעת נעילה, פרק סיום כפול, מחר בתשע ורבע. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. All the stories I've heard about Beirut, the beautiful beaches, the nightlife, the lights, none of that was there. לבירות, מן قلبي سلام لبيروت Civilian warriors. לבנון, פרויקט יהודי ענק, רביעי אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. ישראל מתייבשת? וגיפם, טיפול אינטימי ביובש ובצריבה בנרתיק לבנות 50 ומעלה. מדד או ריבית? פיקדון תות, בוחר את המסלול שהרוויח הכי הרבה. סטארקיסט, מיקס טו גו, מיקס של דברים טובים, ארוחה טובה, און דה גו, סטארקיסט. מכונת קפה וואן טאץ', קפוצ'ינו, מלחיצת כפתור. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. כמה שילמת לאוטו? כמה שילמתם על האוטו? אני צריכה שתענו לי. כי מהתשובות שלכם נבנה מחירון רכב שיתופי שבנוי על חוכמת ההמונים. בפעם הראשונה ביוזמת משרד התחבורה, אנחנו קובעים את מחיר הרכב. מחירון העם, פרטים באתר משרד התחבורה. תודה שחזרתם. פרשת פריצת הסייבר לחברת הביטוח שירביט ממשיכה להסתעף. הרשות להגנת הפרטיות פתחה היום בחקירה בפרשה הזו, והיא בודקת האם החברה הגנה על המידע האישי של הלקוחות כנדרש בחוק, כמה לקוחות נפגעו כתוצאה מדליפת המידע, וכמובן כיצד החברה הגיבה לאירוע. בוא נגיד ערב טוב לרונן צור, יועץ לניהול משברים, שבעצם שירביט לקחה בשביל ללוות את האירוע הזה. רונן, עצם זה שאתה מדבר איתנו עכשיו, ולא מישהו מטעם החברה, מראה שהמצב חמור. לא אתה, לוקחים אותך כשהמצב לא טוב. לא, לוקחים אותי כאשר יש צורך להעביר את המסרים הנכונים מבחינת החברה לציבור הלקוחות ולציבור הכללי. אתה יודע, כל אחד יש לו את המקצוע שלו, ואנחנו עושים את הדברים כדי להיות צינור הקשר של החברה ושל המנהלים שלה, וגם הם מדברים, כמו שאתה יודע, עם הכתבים שלכם ועם העיתונאים של כל כלי התקשורת במהלך היום, okay. נותנים עדכונים גם בבוקר, גם אחר הצהריים, באופן שוטף, סבבה. גם ללקוחות. 100%. בוא נדבר על הדבר עצמו. עד כמה המצב חמור? כי יש לי הרגשה שהחברה כל הזמן מנסה להגיד, תראו, זה כמה, זה 100 ומשהו לקוחות, ולא כל הפרטים, זאת אומרת, הפרטים הקריטיים לא נחשפו, הכל בסדר, הכל תחת שליטה. האם זה באמת המצב? אנחנו מאכזבים אותך עם זה שאין פה משהו הרבה יותר דרמטי. בוא נשים את הדברים בפרופורציות. קודם כל, זה אירוע שהוא לא נעים. הוא אירוע לא נעים, הוא אירוע מביך, ואנחנו יודעים שההתמודדות הזו של חברות, גם בעולם הביטוח, גם במקומות אחרים, עם מה שנקרא פצחנים, האקרים, הוא תמיד אירוע לא נוח, וזה מאבק מתמיד בין החברות לבין אותם האקרים שמנסים להביך ולפעמים גם לעשות פעולות פליליות של סחיטה, כן. כפי שאנחנו רואים במקרה הזה. אבל, אם נסתכל על, על מה שפורסם עד עכשיו, אנחנו רואים הרבה מאוד מסמכים ישנים מאוד, מ-2012, 2013, 2015. עיקרם
פוליסות, חידוש פוליסות, סיכומי ביקורים במוסכים, ויש גם מספר עשרות של תעודות זהות שיוחלפו ביממות הקרובות, חלק כבר הוחלפו, ושלושה מספרי אשראי, שניים מהם היו פגי תוקף והשלישי בוטל. כך שגם אם אנחנו מסתכלים על זה, ראינו כבר, כולל בשנה האחרונה, פרצות גדולות יותר, אם זה במאגר הבוחרים, 6.5 מיליון רשומות שנגנבו, כן. ופריצות אחרות, אוקיי. כולל אגב בחברות ביטוח יותר גדולות. זה אירוע לא נעים, אבל הוא אירוע שניתן להכיל אותו. תראה, ברור לי למה אתה מנסה לגמד אותו, אבל בעיניי לפחות... אני לא מנסה לגמד אותו, אני לא יכול להגיד לך דברים שלא קיימים. 100%. בעיניי זה נראה כמו קצת יותר מאירוע לא נעים, ואני מניח שעכשיו בחברה חוששים מההשלכות העתידיות, מהחשיפה המשפטית לתביעות ייצוגיות ולכנסות מצד הרגולטורים, וגם, אתה יודע, לזה שהמוניטין ישחק, והצרכנים או שלא יחדשו או שלא יבואו. מה החברה יכולה לעשות בשביל להראות, תראו, אנחנו עשינו כל מה שאנחנו, עשיתי כל מה שאני יכולה, למדתי את הלקחים ויותר זה לא יקרה. אז קודם כל יש כאן אירוע שהוא לא אירוע רגיל. עצם זה שמערכת, כל גורמי מערכת הביטחון שלנו, שמתמחים בסוגיות האלה של לוחמת סייבר, נמצאים בחברה, מלווים את החברה. אתה יודע, שאול, כמוני, שאלו אירועים, זה אירוע לא רגיל. אין כמעט חברות שאותם גורמי ביטחון נמצאים בתוכם כבר ימים ארוכים, ולכן הם עושים את החקירות שלהם, הם עושים את הבדיקות שלהם. המתקפה הזאת היא לא מתקפה שגרתית. בדרך כלל אותם האקרים באים לחברה, שולחים איזה מייל של נכנסנו, שלמו לנו כופר, אם לא, אנחנו נפרסם. במקרה הזה באה אותה חבורה, מפרסמת את הדברים במטרה להביך גם את שירביט, גם את המשק, אולי את מדינת ישראל, וגורמי הביטחון חוקרים מה עומד מאחורי הפריצה הזו. אני מניח שהם ידווחו בזמן הקרוב על הממצאים או ממצאי ביניים של מה שהם מצאו עד עכשיו. החברה וההנהלה שלה, שמנהלת את זה בקור רוח מרשים, כן. מההתחלה, קיבלה החלטה עקרונית. אנחנו לא נכנעים לסחיטה של אותם גופים שעומדים מאחורי מתקפת הסייבר, ומאוד יכול להיות שהתקדים הזה ששירביט קובעת עכשיו, לא, זה ברור, בהתנהלות עונן, מול האקרים, מי שצופה בנו עכשיו, הוא רוצה להבין מה יקרה קדימה. עכשיו, זמננו נורא נורא קצר. במילה אחת, א', האם יהיה פיצוי, וב', איך הלקוחות יכולים לדעת שזה לא יקרה שוב, אבל קצר. אז יש קשר עם הלקוחות, קשר שוטף משבוע שעבר. במידה ויגרם איזשהו נזק, כמובן שהחברה תבוא בדברים עם האנשים. נכון לעכשיו יש תגובות טובות גם של הלקוחות על ההתנהלות, ואני מקווה שלא ייגרם נזק, אני מקווה שאנחנו בסיום האירוע הזה. רונן צור, היועץ ענייני משברים של חברת שירביט, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה, שאול. ביום שישי הלכנו לשוק מחנה יהודה. אנחנו משתדלים ללכת כל כמה שבועות לשוק, וגם ביום שישי האחרון הלכנו. אחרי חודשים שבהם השוק היה פעיל בחצי כוח, עם המון המון דוכנים וחנויות סגורים, ביום שישי האחרון זה היה אחרת לגמרי. השוק היה מפוצץ, גם ביחס לעצמו בימי קורונה בחודשים האחרונים, אבל גם ביחס לעצמו בחודשים שלפני הקורונה. הוא היה מפוצץ ממש, היה קשה להכניס סיכה. מה אפשר ללמוד מזה? האם זה מעיד על כך שהכלכלה יכולה להתאושש במהירות בשנייה שפותחים אותה, או האם זה מעיד על משהו אחר? בכלכלה קוראים לזה ביקוש כבוש. אנשים שמתים כבר לצרוך ולא יכולים, ואז כשפותחים את הפקק, הם פשוט מסתערים על החנויות. ראינו את זה בקניונים, ראינו את זה כשפתחו את הביגים, ראינו את זה כשפתחו את איקאה, ואפשר לראות את זה גם בשווקים. תורי ענק, אנשים מסתערים. נתוני בנק ישראל מראים את זה יופי במקרו. הצריכה בכרטיסי אשראי מזנקת בכל פעם שהכלכלה נפתחת מחדש. אבל החלק הבאמת חשוב הוא מה קורה אחרי זה. מה קורה אחרי שחולף קצת זמן. הצריכה יורדת עוד לפני הסגר הבא. היא לא נעלמת, אבל היא יורדת. הגל הראשוני הזה של הביקוש פשוט ממצא את עצמו, והעסקים נשארים להבין, אוקיי, מה אנחנו עושים מפה? אז קחו את מחנה יהודה למשל. השוק הוא כבר מזמן לא רק פירות וירקות. לפי סקירה של חברת הייעוץ הכלכלית שמנסקי בן שחר, פועלות במתחם השוק יותר מ-40 מסעדות, ועוד כמות דומה של חנויות שלא מוכרות מזון אלא דברים אחרים. כל אלה, כל ה-80 מקומות האלה, היו סגורים לגמרי במהלך שיא הסגר. כעת, בשישי האחרון, כולן, אולי למעט בודדות, היו פתוחות לרווחה. מה הן יעשו ביום שהביקוש ירד בחזרה? מה הן יעשו אם ההגבלות יוחמרו מחדש? אנחנו מעלים פה את כל הדברים האלה לא בשביל לבאס, אלא בשביל לקחת את המציאות ולגזור מיון המסקנות. אז הנה, דבר ראשון, ההסתערות על מקומות המסחר והקניות בשנייה שאחרי הסרת המגבלות,
מידע על זה שהכלכלה יודעת להתאושש מהר, אבל לא מלמד אותנו באמת על הטווח הארוך. דבר שני, בטווח הארוך יש עסקים שמוכרחים להסתגל לעולם החדש בשביל לשרוד את השינוי הזה. גם במציאות שבה יהיו חיסונים, הרבה אנשים ירצו להמשיך לצרוך דיגיטלי. זה חוסך זמן, זה נוח. לא צריך לבזבז זמן ועצבים על פקקים. בשביל שזה יעבוד טוב, צריך סיוע ממשלתי. ואכן, הממשלה הבטיחה להשקיע 300 מיליון שקלים לפיתוח תשתיות של עסקים קטנים בדיגיטל. חלק מהתשתיות האלה, תשתיות דיגיטליות, לסייע לעסקים זהירים וקטנים לעשות את המעבר הזה. רוצים לדעת כמה מהכסף הזה כבר יצא? אז עד כה הממשלה הוציאה שליש מהכסף הזה במזומן. אבל אם להיות הגונים, יש עוד פי שניים מזה שמשרד הכלכלה כבר חתם על חוזים ואמור לבצע אותם. או במילים אחרות, יש פה ביקוש אדיר. וזה נראה שמשרד הכלכלה יצליח להוציא את כל הכסף שהובטח עד סוף השנה. וזה מעולה. אבל זה לא מספיק בשביל לענות על הביקוש. רואים את ה-11 מיליון שקלים אקסטרה שמה? זה מעיד על כך שהביקוש של העסקים הקטנים לסיוע הזה, התשתיתי, הדיגיטלי, הוא גדול. בעיניי, זה בדיוק מהמקומות שהממשלה צריכה לשים עוד כסף. עוד 300 מיליון שקלים צריך, ועוד 300 מיליון אם יהיה ביקוש. השקעה כזו עכשיו תסייע לעסקים האלה, חלקם חנויות ומסעדות קטנות במחנה יהודה, לפתח שירותים דיגיטליים מוצלחים, משלוחים וקניות אונליין לדוגמה. וכשהמשק יתחיל להתאושש, הם יוכלו לעוף קדימה ולא ליהנות רק בימים הראשונים של הסרת הסגר. ומהשווקים לקניונים. בצאת השבת, משרדי הממשלה הכריזו שפיילוט הקניונים הצליח. הבעיה היחידה שזה לא עוזר לאף אחד, לא לקניונים, לא לחנויות ולא לקונים. כשהתחלואה ממשיכה לעלות, הדילמה של קבינט הקורונה היא לא איך לפתוח עוד את הקניונים, אלא מתי לסגור אותם. כל הפרטים על הקרב על המסחר בכתבה שהכן. פיילוט הקניונים הוכתר כהצלחה, אם אתם שואלים את נציגי המשרדים שפיקחו על התנהלות הפיילוט בעשרת הימים האחרונים. ההזדמנות להחזיר מאות אלפי עובדים למשק לעבודה במשרה מלאה אינו עניין של מה בכך. משרד הכלכלה והתעשייה ימשיך לפעול כדי שתיפתחנה חנויות קטנות וגדולות, בינוניות, מרכזי ביג, קניונים ומפעלים. למרות ההצלחה, קבינט הקורונה שהתכנס אחר הצהריים נדרש להחליט האם הקניונים יישארו פתוחים או ייסגרו, משום שנתוני התחלואה עולים בקצב מהיר ברחבי ישראל. בימים האחרונים אנחנו רואים עלייה תלולה ומדאיגה בתחלואה. אנחנו נשמע את הצעות משרד הבריאות על הצעדים לבלימת העלייה הזו בתחלואה, ואנחנו גם נחליט לגבי חג החנוכה. בעלי הקניונים טוענים, אם פיילוט הקניונים הצליח, אין סיבה לסגור ולשלוח עשרות אלפי עובדים פעם נוספת לחל"ת. זה לא הגיוני בעליל לקחת פיילוט כל כך מוצלח ולסגור אותו ולשים 30 אלף איש בחזרה בבית עם חל"ת, במקום לתת להם לעבוד, להתפרנס ולשלם מיסים למדינת ישראל. רשת איקאה למשל החליטה היום לא לחכות להחלטות קבינט הקורונה ופתחה את הסניפים שלה במתכונת מצומצמת, למרות שקשה להגיד שאיקאה היא חנות רחוב. בוקר טוב. ברשת ממשיכים לטעון שהפתיחה שלהם היא חוקית ושהם שומרים על ההנחיות של משרד הבריאות. את הפקחים שנשלחו לתת להם דוחות זה לא כל כך הרשים. בדיוק, המקום אמור להיות סגור, בבקשה, אוקיי, לדיקוס סיכון הנושא הזה, תעשו פרסה, אוקיי, ותצאו מהמקום. בשורה התחתונה, נדמה שאת פיילוט הקניונים הממשלה עשתה קצת מאוחר מדי. כעת, כשהמספרים עולים, זה נראה משונה להצדיק את פתיחתם. מצד שני, בחיפוש אחר נוסחת הקסם, שמשאירה את הכלכלה כמה שיותר פתוחה ואת התחלואה כמה שיותר נמוכה, ייתכן שלא תהיה ברירה. אוקיי, עדכון מהשניות האחרונות. קבינט הקורונה החליט להאריך את פיילוט הקניונים בעוד 24 שעות, כלומר, עד הדיון הבא של הקבינט, מחר ב-7, אז יחליטו אם להמשיך את הפיילוט ולפתוח את הקניונים או לסגור אותם. ערב טוב למשה רוזנבלום, מנכ"ל קניוני אופר. לא נעים להגיד, אבל הקץ שלכם נדחה ב-24 שעות, סדר גודל. כמה קניונים יש לך בפיילוט? בפיילוט יש לי 3. ויש לך איזשהו שמץ של מושג מה הולך לקרות? לא, אני ממש מופתע. כשפיילוט מצליח, אז היה צריך להשאיר פתוח, בשביל זה עושים פיילוט. מקדם התחלואה בקניונים הוא נמוך מאוד. לעומת זה, התחלואה לא נגרמה בקניונים, אז למה לא סוגרים את מה שגורם לתחלואה? חתונות, מקומות שלא מקפידים על עטיית מסכה, אותם משאירים פתוחים. אבל אותנו, שאנחנו עומדים בכל הכללים, ועברנו את כל המשרדים, כל יום היינו בביקורת של משרד, של המלל, של משרד האוצר, של משרד הכלכלה, של משרד הבריאות. פרופסור גרוטו היה אצלנו בביקור ביום שישי, עבר איתי חנות חנות, בדק הכל ואמר לי, ציון 10. הכל
אתם עושים על פי כל הכללים. אין תחלואה בקניונים, יש הקפדה. בקניון הגדול בפתח תקווה, ששם פרופסור גרוטו עשה איתי סיור, יש 42 שומרים ששומרים על כל הכללים. אין מקום במדינת ישראל שיש כל כך הרבה שמירה חוץ מהקניונים הסגורים. אז למה לסגור אותנו? כי יש אנשים שכנראה חושבים אחרת, או מנסים לקחת את הקניונים כאיזשהו סעיר להזזל, או כמשהו אחר שלא ברור לי. רגע, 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 שנייה, שנייה, שנייה. למה של הממשלה, לשרי הממשלה, יהיה אינטרס לעשות דבר כזה? כי לא הוצאנו אותם לחלט, הם עדיין עובדים, אז כנראה שהם לא מרגישים מה שמרגישים 40 אלף איש שקופים שעומדים מאחוריי, ולא באים לעבודה ומתחילים להגיע לעבודה, ואנחנו רואים את החנויות עם מלאי החורף שהם לא יכולים למכור, שכחנו שאת הקיץ הם גם כן לא מכרו, ואנחנו מכניסים אותם למשבר עמוק שהם לא יוכלו לצאת ממנו. אם צריכים לשלם את התרופות, צריך גם להניע את גלגלי המשק, וכדי להניע את גלגלי המשק, כדאי שניקח את מי ששומר על החוק, ולא מי שמפר את החוק. רגע, שנייה, אבל אתה לא חושב שראש הממשלה יודע את כל זה? אני חושב שאולי הוא לא שומע אותי מספיק טוב. אוקיי, בואו ננסה שנייה בכל זאת, תן לי להיכנס לנעליים של הצד השני, אומרים, תשמע, כן. נכון, הפיילוט היה מוצלח, קראתי את הדוח הזה של משרד הכלכלה, אבל המצב הוא, המציאות היא שהתחלואה בכל הארץ עולה. ואז אם תהיה פעילות שבה נפגשים הרבה אנשים שמגיעים ממקומות שונים, אפילו אם אתם עושים את זה טוב, התחלואה תמשיך לעלות בשביל לבלום אותה, אנחנו חייבים לסגור. אתה יכול להבין את זה? אני יכול להבין ולא רוצה להבין, ואני אסביר למה אני אומר לא רוצה להבין. תראה, המשק חייב גם לנוע, אז בוא נסגור את מה שלא עומד בכללים, ואני לא נותן פה מה כן, אני בא להסביר למה צריכים לפתוח. אנחנו צריכים להניע את המשק. אם יש גוף שיודע לשמור, או גופים שיודעים לשמור על כללים האלו, צריכים לתת להם לפתוח. לדוגמה, ברכבת ישראל ובאוטובוסים לא מקפידים על כל הדברים שאנחנו מקפידים, אז בואו נסגור את התחבורה הציבורית. אז נשאל איך יגיעו לעבודה. אז ברור שצריכים להניע ולפתוח את מה ששומר על הכללים. אנחנו רוצים להוריד את התחלואה. זה שתפתח, צריכים לפתוח את כל המסחר במדינת ישראל, ואז נוריד את העומס בכלל מהמסחר, ונגיע למצב שהתחלואה תירד. ולא לצמצם את זה למספר מצומצם של חנויות. מה שראינו בשווקים ומה שראינו ברחובות הפתוחים, הם הבעיה. ומה שראינו בחתונות, הם הבעיה. הבעיה שכנראה אין מספיק כנסות נכונים על האנשים שלא מכבדים את החוק, ולכן מי שמכבד את החוק לא צריכים לכנוס אותו, צריכים לעודד אותו ולהראות לאחרים איך צריך לעבוד. תגיד, אני רוצה לתרגם את מה שאתה אומר, יכול להיות שהבעיה היא בעיית מנהיגות? אני לא רוצה לתת ציונים, זה ניתן לאזרחים להצביע בקלפי, אבל אין ספק שיש פה איזשהו בעיה. אוקיי, ושאלה אחרונה, משה, בעניין הזה. הייתי ביום שישי בשוק, פתחתי בזה את התוכנית, ואנחנו רואים באמת הרבה מאוד אנשים שם. העניין הוא שכשאני אדבר עם נציג ועד הסוחרים בשוק, הוא יגיד לי בדיוק את מה שאתה אומר, רק מנקודת המבט שלו. כלומר שכל, אתה יודע, כל סקטור מנסה לדאוג לעצמו. יכול להיות שפשוט אנחנו לא מצליחים למצוא את הנוסחה שבה אנחנו יכולים לשמור מקסימום כלכלה ומינימום תחלואה? יכול להיות שזה גדול עלינו? הבעיה שהמרכזית, שהשוק לא עבר את הביקורת שאני עברתי, ושהוא יעבור, הוא יבדוק את עצמו. אני אומר, הבעיה שאם יגדילו את הכנסות על אלה שמפירים את החוק, זה מתחיל מהאזרחים, אנחנו, שאנחנו הולכים לא תמיד עם המסכה כמו שצריך, אם יגדילו את הכנסות, או יגדילו את הכנסות על כל המוסדות שמפירים את זה, החתונות וכל הדברים האחרים, אז תראה שרמת התחלואה תרד. וחוץ לארץ, איך ביבי אומר, ואני חושב שהוא צודק, אני בודק מה קורה. אז אני בדקתי מה קורה בקנדה, כי אני, יש לי חבר שהוא מנכ״ל קדילק, חברת הקניונים הכי גדולה, והוא אמר לי, עשינו בדיקה, לקחו את אוניברסיטת טורונטו, בדקה את רמת התחלואה, ובקניונים, רמת התחלואה בטורונטו היא פחות מ3%, באוטווה אחוז, ולכן הם לא מוכנים לסגור את המסחר, כי הם צריכים להניע את גלגלי המשק. אי אפשר לעצור את גלגלי המשק. אז לכן אני אומר, אולי צריכים לעלות את הכנסות, כי שמה, אם מישהו לא עוטה מסכה, הוא משלם מאות, אם לא אלפי דולרים קנדים, על אי-עטיית מסכה. משה רוזנבלום, מנכ"ל קניוני עופר, אולי מחר תהיה לנו תשובה. תודה רבה שהיית איתנו. אני מקווה שכן. תודה לכם. עכשיו לנושא שלרוב אנחנו לא אוהבים לדבר עליו או לחשוב עליו, ובדיוק בגלל זה לא תמיד אנחנו מקבלים את ההחלטות הנכונות, עד שזה קצת מאוחר מדי. בלי שום קשר לקורונה, סיבת המוות המובילה בישראל בכל שנה היא מחלת הסרטן. בערך רבע מהנפטרים בישראל בכל שנה, גברים ונשים כאחד, נפטרים מסרטן. בעיקרון, סל הבריאות בישראל מכסה בצורה די טובה את ההתמודדות עם סרטן, שיכולה לעלות לחולים ולבני המשפחה שלהם הרבה מאוד כסף.
ובכל זאת, החודשים האחרונים לחייהם של חולי הסרטן עולים לא מעט. מחקר חדש של המכון הלאומי לחקר שירותי הבריאות בדק ומצא בדיוק כמה זה עולה, על בסיס שאלונים שהופנו לבני משפחות שנפטרים מסרטן. מה שיפה במחקר הוא האופן שבו הוא מעיד במדויק על מה עובד טוב במערכת הבריאות הישראלית, ועל מה עובד קצת פחות טוב. וזה מה שהם מצאו שם. שתי ההוצאות הכי גדולות בממוצע של החולים בחצי שנה האחרונה לחייהם הן מטפל או מטפלת צמודים ותרופות. נתחיל מהחלק של התרופות. 19,000 שקל בשישה חודשים זה לא מעט כסף. אבל, דבר ראשון, לא כל מקרי הסרטן הם אותו הדבר. גם המחקר הראה שיש חולים שלא הוציאו דבר על תרופות, ויש כאלה שהוציאו הרבה יותר. ההוצאה החציונית על תרופות, זו שמחצית החולים הוציאו יותר ממנה ומחצית פחות ממנה, היא 6,000 שקל בחצי שנה. דבר שני, קופות החולים מסבסדות לחולי סרטן את ההשתתפות העצמית של התרופות שהם צריכים לקחת כנגד המחלה, וממילא נמצאות בסל הבריאות, כך שהחלק הזה לפחות תיאורטית פתור. אז מאיפה בכל זאת, מאיפה היא מגיעה ההוצאה הזו? היא מגיעה מתרופות מחוץ לסל. המחקר הראה שהרופאים ממהרים להמליץ לחולים לקחת תרופות שאינן נמצאות בסל, וברוב המקרים אפילו מבלי להתייעץ עם החולים ובני המשפחות שלהם, ומבלי לבדוק עד כמה הם מסוגלים לעמוד בנטל הכלכלי, אם בכלל. אפילו למי שיש ביטוח בריאות פרטי, עדיין תהיה השתתפות עצמית על התרופות האלה, שיכולה להגיע ללא מעט כסף, תלוי בתרופה ובמשך הטיפול. ומבחינה רפואית, לא בטוח שהתרופות האלה נחוצות. אבל מה שהמטופלים מוציאים עליו את עיקר הכסף הוא הטיפול הצמוד, וזה החלק הבעייתי באמת במערכת הבריאות שלנו. המטפל או המטפלת הצמודים, שבני משפחה צריכים לממן לחולי סרטן, שאינם מסוגלים יותר להישאר ללא השגחה צמודה ומתקשים מאוד בתפקוד היומיומי. הביטוח הלאומי נותן שעות מטפל או מטפלת סיעודיים לחולים שלא מסוגלים לתפקד לבד, אבל הוא בשום אופן לא מממן טיפול צמוד 24/7. בשביל להגיע לזה, משפחות צריכות להשלים מהכיס לבד. 26,000 שקלים בשישה חודשים הם יותר מ-4,000 שקלים בחודש. זה כמו איזו משכנתה לא קטנה. זה נטל כבד מאוד על אנשים מבוגרים, וזה נטל כבד גם על הילדים שלהם שבעצמם נאבקים לסגור את החודש. וזה מראה לכם עד כמה ביטוחים סיעודיים זה דבר חשוב. רק שהם גם דבר מאוד מאוד יקר, ולא כולם יכולים להרשות אותו לעצמם. ובכל מקרה, אפילו הם לא מספיקים. בעיניי, מאחר שהאוכלוסייה מזדקנת, הממשלה הייתה יכולה לתת שם יותר. גם אם זה אומר לצמצם קצת במקומות אחרים. ההודעות על כך שמנות החיסונים הראשונות יגיעו לישראל די בקרוב, וגם בהיקף נרחב, הכניסו את כל מערכת הבריאות לתזזית. פרויקט חיסון האוכלוסייה מפני הקורונה מחייב היערכות, הסברה, מה שאתם לא רוצים. בזמן שמשרד הבריאות מגבש את הקריטריונים הלאומיים של מי יחוסן קודם, מתפתח קרב על מי יהיה הגוף שיחסן ואיך. פיקוד העורף פרסם היום עמדה, לפיה הוא זה שצריך לחסן את האוכלוסייה. קופות החולים מנגד אומרות, רגע, אנחנו יודעות לחסן את האוכלוסייה גם בימי שגרה, למה שמישהו אחר יעשה את זה? בואו נגיד ערב טוב למנכ״ל קופת חולים כללית, הקופה הגדולה בישראל, פרופסור רעות דוידסון. ערב טוב, פרופסור דוידסון, תודה רבה שאתה איתנו. אני מניח שבאופן טבעי אתה לא תגיד לי, כן, בוא ניתן פיקוד העורף לחסן, שהם יעשו את זה, אנחנו נצפה מהצד. אני מניח נכון? בוודאי שכך. בסופו של דבר, אנחנו רגילים לעבוד עם האוכלוסייה, אנחנו מכירים את המטופלים שלנו, את משפחותיהם, את הקהילות שלהם. עבדנו איתם בחיסונים של השפעת, בבדיקות הקורונה, וזה אך טבעי שכעת, כשאנחנו יוצאים למבצע הלאומי הגדול, נעשה את זה גם הפעם, ואנחנו נעשה את זה טוב מאוד. אוקיי, תן לי בכל זאת להיות הסנגור של הצד השני. בא פיקוד העורף ואומר, תראו, מערכת הבריאות בגל הראשון לא הייתה כל כך בהערכות מלאה לסיפור הזה. החלק הלוגיסטי היה מאוד קשה. אנחנו פיקוד העורף, אנחנו יודעים לעשות הלוגיסטיקה, אנחנו אלה שעושים את הבדיקות היום עם אלה, תנו לנו גם לעשות את החיסונים. למה הטיעון הזה לא נכון? משום שהקשר שלנו עם המטופלים הוא הדבר הכי חשוב. אני אזכיר שאנחנו צריכים קודם כל לרכוש את אמון הציבור בחיסונים האלה. כאשר באה קופת חולים עם המנהיגות הרפואית שלה ומסבירה שהחיסונים האלה מאוד מאוד חשובים, שהם אלה שבסופו של דבר יוציאו את עם ישראל מהסיוט הזה שאנחנו חיים בו כבר כמעט שנה, זה חלק מהעובדה שאנחנו יודעים להסביר, אנחנו יודעים להגיע לבתים כשצריך להגיע, ויודעים לזמן את האנשים לבוא ולקחת את החיסון במרפאות שלנו, במתנסים ובאתרים אחרים שאנחנו רגילים לעבוד איתם בכל רחבי הארץ.
אוקיי, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה תכלס ונדבר על מספרים קונקרטיים. היום ראינו את שרי הממשלה תוהים מה הלוז של החיסונים. אתה כמנכ"ל קופת חולים כללית, אתה יודע מתי מגיעים החיסונים הראשונים? אנחנו מעריכים, יכולים רק להעריך שאנחנו מדברים על סוף דצמבר. סוף דצמבר יכול להיות בתוך שבועיים מהיום, כן. אולי ראשית ינואר, ואנחנו נערכים למבצע חיסונים של מיליוני אנשים מתוך מבוטחי כללית כבר לסוף דצמבר. אוקיי, מי מחסן קודם? אז אנחנו מצד אחד באמת מחכים להנחיות של משרד הבריאות, אבל יש גם היגיון רפואי מאחורי זה. אנחנו נרצה להתחיל עם הצוות הרפואי המטפל, כדי שבאמת אם חלילה יהיה פה גל של קורונה, יחד עם גל של שפעת, יהיה מי שיטפל. נמשיך עם מרותקי הבית, שהם חולים שבאמת נמצאים בסיכון הכי גדול. הכי גדול לחלות בקורונה, ואנחנו יודעים להגיע אליהם לבתים, ונמשיך עם חולים שנמצאים בקבוצות הסיכון, אותם מטופלים שאנחנו כבר הגענו אליהם, גם בגלים הקודמים, הודות למחקרים הפורצי דרך שלנו, שבאמצעותם באמת איתרנו מאות אלפי מטופלים שהם בקבוצות הסיכון הללו. ואני מניח שאנחנו מדברים על איזה כמות אנחנו מדברים ביום? כמה, מה השאיפה שלכם? אנחנו מעריכים שאנחנו נחסן כ-40 אלף איש ביום, בכ-400 נקודות חיסון ברחבי המדינה. אוקיי. מה נעשה או מה אתם תעשו כקופת חולים אם יהיה איזשהו גל כזה של אנשים שאומרים, תקשיבו, אנחנו רוצים שיעבור זמן, שאחרים יתחסנו לפנינו, אנחנו לא רוצים למהר להתחסן, אנחנו לא יודעים מה תופעות הלוואי של הדבר הזה. מה אתם עושים כקופת חולים אם יש איזושהי התנגדות כזאת? תראה, קודם כל אני חושב שהמשימה המרכזית זה להסביר באמת לציבור שבהינתן שמדובר בחיסונים שזוכים לאישור של הגורמים הרגולטוריים המשמעותיים ביותר, ובראש בראשונה ה-FDA האמריקאי, כן. שבעצם הוא זה שעושה רגולציה לכל התרופות והחיסונים שאנחנו משתמשים במדינת ישראל. הגופים האמריקאים הם מאוד מקצועיים, הם לא מעגלי פינות, ואנחנו קודם כל ניקח חלק בהסברה הלאומית בנושא הזה. הדבר השני שאני חושב שיכול להיות מאוד משמעותי, זה לתת דוגמה אישית. אני חושב שבכירי מדינת ישראל, מנהלי בתי חולים, מנכלי הקופות, צריכים להיות בשורה הראשונה של המתחסנים, כדי שהציבור יבין שאנחנו לא רק ממליצים לו, אלא קודם כל נוקטים בדוגמה אישית. ואני כבר מודיע, קבל עם ועדה, שאני רוצה להיות בין ראשוני המתחסנים בישראל. כלומר, זמני ממש נגמר, אבל בכל זאת אני רק רוצה לוודא, אתה הולך להתחסן ראשון, כנראה גם לפני המצלמות, למרות שאנחנו לא יודעים אם נגיד בשנה הקרובה יהיו תופעות לוואי, לא יהיו תופעות לוואי, כי הניסוי עדיין נערך, אני מבין נכון? אתה מבין נכון, אני מאמין לגמרי באישורים האמריקאים, ב-FDA, ולכן אני מתכוון באמת להיות באופן אישי בין ראשוני המתחסנים בישראל. פרופסור אהוד דוידסון, מנכ"ל קופת חולים כללית, תודה רבה שהיית איתנו ערב. תודה רבה. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. כל התוכניות שלנו זמינות לצפייה ביוטיוב, בפייסבוק, איפה שנוח לכם, ואתם מוזמנים כמובן גם לשתף עם חברים. אנחנו נהיה כאן שוב, גם מחר, באותה שעה בדיוק, וכעת אתם מוזמנים להישאר לחדשות הערב עם דוריה למפל. ערב טוב, דוריה.